השליחים של השביעית שיצאו למוצאי שביעית אסורים באכילה. ואל תנשו אותם ביד, אל החורש כדרכו, בימה רועה כדרכה. ועד מתי עשרים ספיחי שביעית במוצאי שביעית? מראש השנה ועד חנוכה. מחנוכה וילך ספיחים מותרים. והזורע ספיחי שביעית אחר שביעית, הגידו לין מותרים. למדנו כבר שיש איסור שנקרא ספיחין. מה זה איסור ספיחין? זה הזרעים שגדלים מאליהם בשביעית. חכמים גזרו שאסורים באכילה. הפירות של האילנות מותרים באכילה. הירקות שגדלים בשיחים שלא צריכים לזרוע אותם כל שנה, אלא גדלים משנה לשנה באותו אילן, באותו גזע, אלה מותרים באכילה. אבל הירקות והקטניות והתבואה שכל שנה צריך לזרוע אותם, אז גם אלה שגדלו לבד, לא זרעתי, בשביעית לא זרעתי כלום. מה שגדל מאליו אסור. האיסור הזה נקרא איסור ספיחים. מי אסר לנו את הדבר הזה באכילה? חכמים הם שאסרו את זה. ולמה חכמים אסרו את הספיחים האלו? גזירה, שאם תתיר לו לאכול מהספיחים, הוא ילך ויזרע ויגיד שזה גדל מאליו. לכן חכמים גזרו ואמרו, אל תאכל מה שגדל מאליו בשדות. אל תאכל, מהתבואה והקטניות והירקות האלה, עשבים שצריכים תמיד לזרוע אותם כל שנה מחדש, אסור לנו לאכול מהם גזירת חכמים, זה אסור, זה נקרא איסור ספיחים מדי רבנן. כשאתה הולך לארץ בימים האלה ואתה רוצה לקנות ירקות, אתה חייב שלמוכר יהיה לו תעודת כשרות שהוא שומר שביעית. כי אם הוא לא שומר שביעית, יש לו ירקות שהם יכול להיות שהם ספיחים. יותר גרוע אם זרעו אותם וגדלו אותם בשביעית, שהם אסורים באכילה. הירקות אסורים באכילה. אם הם ספיחים, הם אסורים באכילה. לכן כשאתה הולך לארץ, אתה חייב לבדוק. אל תלך לירקן בכל מקום, תקנה ירקות בלי לבדוק. בשנה הזאת זה יותר חמור מכל שנה שיש בנוסף לדינים של דבל ועורלה. עוד נוסף על זה גם כן דיני השביעית. לכן צריך להקפיד שיהיה לו תעודת כשרות, שהוא מוכר לפי ההלכה. לכן, אל תקנה מכל מקום, תזכור שיש איסור ספיחים. מה זה איסור ספיחים? כל התבואה, הקטניות והירקות שגדלים מעליהם, אסור לאכול אותם השנה הזאת, מה שגדל בשנה הזאת, היבול של השנה הזאת, אסור היבול הזה באכילה. עד מתי היבול של השנה הזאת אסור באכילה? לא רק עד ראש השנה שנגמר השמיטה, אלא גם מה שגדל אחרי ראש השנה. זה נקרא כבר מוצאי שביעית. מוצאי שביעית כמו מוצאי שבת. מוצאי שבת זה יום ראשון, נכון? גם כאן מוצאי שביעית מה זה? מוצאי שביעית זה שנה השמינית כבר. אז אם כן, גם שמה מה שגדל בשנה השביעית ונכנס לתוך השנה השמינית, גם אלה אסורים. התבואה אסורה, הקטניות האלה אסורות. זה נקרא איסור ספיחים, אסורים באכילה. לכן עד חנוכה צריכים להיזהר בדברים האלה. כך כותב הרמב״ם, עד חנוכה. הראב"ד תמה על הרמב״ם, אומר, לא מצאתי, חיפשתי את הממרה הזאת מראש השנה עד חנוכה, לא מצאתי אותה בשום מקום. ומאיפה הרמב״ם מביא את ההלכה הזאת? אבל מהריקורקוס והכסף משנה ועוד, מביאים מקור לדברי הרמב״ם בירושלמי, ששם כתוב מפורש עד חנוכה, ירושלמי בדמאי, מביאים את זה התוספות בפסחים פרק מקום שנהגו, שעד חנוכה אסור, מאחרי חנוכה הספיחים מותרים. ולמה אחרי חנוכה התירו את הספיחים? מה הדעם? כי כל העניין של איסור הספיחים זה גזירה שלא יבוא לזרוע. אבל כאן, אחרי חנוכה, בשביל מה יזרע בשביעית? הוא כבר יזרע אחרי השביעית ויהיה לו אחרי חנוכה. לכן, כיוון שזה רחוק שאדם יזרע בשביעית בשביל שיהיה לו לאחר חנוכה, אז זה לא גזרו חכמים. עד חנוכה גזרו, שיש חשש שאדם יזרע בשביעית כדי שיהיה לו מה לאכול עד חנוכה. אבל מה שגדל כבר אחרי חנוכה, גדל מאליו, הוא לא זרע את זה בשביעית, גדל מאליו. אז זה לא חששו חכמים שאדם יבוא ויעשה כדבר הזה, ולכן זה מותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.